איך בנות מגבות שחברה שלהן נופלת. ואיך בנים מגיבים? מה אתה חושב על הנפילה של הדיאל? הנפילה של הדיאל בעיניי היא נפילה מאוד יפה, מדהימה. תנועת הגן שלא ראיתי מעולם. הנפילה של הדיאל הייתה קוראת. אפשר לראות את זה עוד פעם? בוודאי. להגיד לך את האמת, הדיאל שלנו נופל סדרתי. כבר מגיל קטן הוא היה נופל הרבה הרבה. לכן זה לא כזה ריגש אותי. אומרים פה תנועות הגן, תנועות הגן, מי שישמע. אני אשמע לכם, אני נופל יותר יפה. ינון, מה אתה חושב על הנפילה של הדיאל? האמת, אני לא יודע מה אני עושה פה בכלל. זה הסצנה של הבנות. קאט, קאט, קאט. לבנה, מה עושה פה? מי זה הבן אדם הזה?